תגיד לי מעל בימת הכנסת, אל תחלק לי ציונים, אדוני השר. לא, לא, לא. אל תחלק לי ציונים, כי אני אחלק לך. נילי, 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 לא, זו... לא, חבל שעשית את זה. טלי, נילי לדבר. תדבר לך, אל תפנה אליי. אני לא רוצה... אדוני השר, אל תפנה אליי. טלי, אין בעיה. את תפריעי לי את השיר שלי. לא אכבד אותך, אכבד אותי. בסדר. חברת הכנסת גוטליב, כשאת כתב מה שכתב, אני בדרך כלל לא מתייחס לזה, אני רק אומר, מי שכותב משהו, שיגבה את זה בעובדות, אם יש לו, ואם לא, לא צריך. דקה, דקה. ולכן, אני... אבל אני רוצה לומר, חברת... אבל אני רוצה לומר, אני רוצה להביא... תלמד מראש הממשלה, שלא אמר שהדברים שלכם, תלמד מנתניהו. תני לי...